אז אנחנו עכשיו נמצאים בדיוק בבריכה הפנימית, יש פה ג'קוזי ויש פה גם מתחם בשביל האנשים שהם בחיים, אז אפשר באמת להיות בבריכה כל בן אדם שהוא רק מתארח במלון, אין הגבלות, גם יש פה מסאז' זון וגם יש כאן שזלון וכל הדברים שאתם רוצים, רק שיהיה לכם נוח. יש פה גם סאונה יבשה, סאונה רטובה, יש פה שירותים וכל הדברים שאתם רק שיהיה לכם נוח, התאים ולוקרים לאנשים שהם רוצים להתארח, וזהו. יש פה גם פן וכל הדברים שאתם רוצים רק לראות. Я вас там жду.